עובדים בידיים עם החמאה. אפשר גם להכניס חזק את האצבע ככה. אתה יכול לעבוד עם החלק הזה של היד? תבחר עם מה אתה עובד. כשאתה לוקח את החמאה ושם על הפנים, אני צריכה לקחת אותו. בגנון שלנו עובדים עם הידיים, עם האצבעות. רעיון מצוין. רעיון מצוין. את תולשת את החמר עם האצבע. מושך את החמר עם האצבע. אתם ילדים שעובדים. אתם עובדים בחמר. אתם עובדים עם הידיים. ים עובד עם האצבעות. תחבר את כולם ביחד, שיהיה גוש חזק חזק. יופי, תלחץ עליהם ביחד. גליל ארוך ארוך.